אז שלום לכולם, אני לביאס, והיום אנחנו משחקים בסטיל לבריינרוט, אבל כמו שאתם רואים, אני מחפש. אז יש לנו פה רביעית עם בסיס פתוח. הנה הבסיס של 58 שניות. יש לי גם הרבה כאלה ברוורס. 337 אקס. ויש פה גם אקס סודי. יש פה גם שיטה סודית כדי הוא ייכנס לתוך בסיס של אחרים. זה לקחתי לחפש גם גנצר פוטרה. הנה גנצר פוטרה, הנה עוד הטרפטרופי, ואין עכשיו אנחנו בשער. בוא נראה אם נקנה אותו עכשיו. הנה עוד טריפיטרופי אחרון חביב, שזה גם נראה לי שאין לי מספיק גנסטר פוטרה. נראה לי אין לי מספיק גנסטר פוטרה עם בסיס פתוח, כי הבסיס פתוח. נראה לי מישהו עשה פה מצב אשליה. נראה לי מישהו פתח פה מצב כזה חבסי. גנסטר פוטרה. הנה גנסטר פוטרה. הנה הגנסטר פוטרה שלי. אני גונב גם אותו. אגנוב את הגנסטר פוטרה. חיכה לי הרבה זמן. מחכה לי עכשיו. הנה. עכשיו הם הולכים בצד אחרת. אלה. זה מוזר, אבל או לא, הרוורט, אני צריך לזכור את זה. הרוורט. גנסטר פוטרה. מהר, אני רוצה לקנות אותו. את זה. והבסיס היא גם פתוח. גם הבסיס פתוח. הבסיס גם פתוח שלי. הנה גניבת גנסטר פוטרה. בואו נראה. כן. אבל נראה לי זה קשה כדי למצוא בריינרוטים. ומצאתי גנסטר פוטרה. עוד כזה. עוד זה הרביעי, גנסטר פוטרה רביעי. ואם אני גם יש לי עכשיו שני טריפיטרופי, אני חייב לעבור את הקליל. יש פה גם כזה פיקטון. אולי אני אשים פיקטון. כי אני לא רוצה לבזבז. חברים, אני מבזבז. אז כאלה דברים אני מבזבז. הנה הבזבוז הראשון. הנה. גנסטר פוטרה, חייסן, טריפיטרופי. בסיס פתוח. הבסיס זה נראה לי פתוח. כן, כי הבסיס נראה לי פתוח בגלל המשימה הזו. קיצר, עכשיו עשיתי פה את הבלגן בקילצ'ורג'. זה נורא טוב. אני גם אשים את האוזניות שלי. אני צריך לעזור גם הנה עכשיו אני שומע טוב יותר. זה נראה לי מהאוזניות. עם האוזניות עוזרות לי בגלל הכיסא. אני צריך גם לזוז טיפה. ואני גם צריך לעשות הבלגן. וגם הרוורט שלי בטוח.